יונה, ברכת מצליח קרן ישועה, שאלה ראשונה. אינך מכירה את ברכת מצליח קרן ישועה? לא, לא מוכר לי. אוקיי, שאלה שנייה. ברכת מצליח קרן ישועה מצלמת אומה עצמאית. מהי אומה עצמאית בשבילך? וואו, האומה עצמאית בשבילי היא אומה שמבקשת, אחראית ומחזיקה אותה בכוחות עצמה. אוקיי, שאלה שלישית. לברכת מצליח קרן ישועה נוסחים רבים. איזה נוסחים היית בוחרת? הייתי בוחרת בנוסח האשכנזי ובנוסח הספרדי. למה את בחרת בנוסחים אלה? מכיוון שאימא שלי אשכנזית ואבא שלי ספרדי. אוקיי, שאלה אחרונה. ברכת מצליח קרן ישועה היא חלק מתפילת האבות. האם את מכירה גם את תפילת האבות? לא, לא מוכר לי. טוב, תודה רבה.